הנה משהו מוזר. יכול להיות שבנימין נתניהו, כן, בנימין נתניהו ראש הממשלה, תמך בהסכמי אוסלו? לזכות נתניהו יאמר שהוא תמך בהסכמי אוסלו, ברעיון הראשון שהוא נתן ללארי קינג שהוא נבחר, וזה היה בקיץ 96. וואו, זאת חתיכת אנקדוטה. אמנון אברמוביץ' מספר לנו באולפן שישי שנתניהו שיבח את הסכמי אוסלו בריאיון שנתן למראיין לארי קינג מיד לאחר שנבחר לראשות הממשלה ב-1996. וזו אינה הפעם הראשונה שהוא מספר לנו על זה. עכשיו לגבי אנשים שאומרים אנחנו התנגדנו, אני אזכיר לך שני אירועים. יולי 1996, ראש הממשלה הצעיר, הנבחר לראשונה, בנימין נתניהו, נמצא בוושינגטון, מתראיין ללארי קינג ומשבח ומאמץ את הסכם אוסלו. משבח ומאמץ את ההסכם? זה די מוזר שראש הממשלה נתניהו שהפגין נגד אוסלו ושלמעשה זה היה עיקר הוויכוח שלו עם רבין, יתמוך באוסלו. אבל אם הוא אמר ללארי קינג, אז הוא אמר ללארי קינג. אבל האם הוא אכן אמר את זה ללארי קינג? Whether we like it or not, agreements are made to be kept, and certainly we're an organized country with a duly elected government, democratically elected, and governments keep the commitments, the international commitments of previous governments. טוב, הוא בפירוש מאמץ את אוסלו, אבל משבח את הרעיון המלא לא מצאנו. אבל כן מצאנו את התמלול שלו באתר משרד החוץ. ולפי התמלול, זו הייתה התשובה המלאה של נתניהו ללארי קינג, כשנשאל האם הוא תומך בהסכמי אוסלו. ובכן, אמרתי שאני לא אוהב אותם, וחשבתי שהם היו הסכמים רעים, וחשבתי שהם גרמו להרבה בעיות ביטחון, והגבירו את הטרור, וכך הם אכן עשו. אבל זה לא אומר שאני לא אקיים את ההסכמים. אוסלו א' ואוסלו ב' קבעו עובדות מסוימות, ואני מכבד את העובדות האלה. שוב, זה לא ממש לשבח, או לתמוך בהסכמי אוסלו. אולי אפילו קצת להפך. הוא אמר דברים דומים, אגב, בריאיון שהוא נתן כמה ימים לאחר מכן למראיין צ'רלי רוז. Whether or not we liked it, we didn't like it. It's a fact that the previous government agreed on Oslo, that they chose Arafat and the PLO as their partners. And these are facts. I've inherited those facts and I'm going to abide by them. Because that's what governments do. אז נראה שזה לא חידוש גדול אם נספר לכם שנתניהו לא תמך באוסלו. לפחות לא בריאיון ללארי קינג. הוא כן קיים את אוסלו במסגרת התחייבות של הממשלה הקודמת, כי הסכמים כאלה צריך לכבד. זה לא שהוא הציע לערפאת רוטציה. אם אתם בבידוד, יש את כל הקטעים שלנו בעמוד הפייסבוק ובערוץ היוטיוב שלנו. אם תראו את כולם, יישארו לכם רק 12 ימים ו9 שעות להעביר.